אני כבר שבוע בלי אינסטגרם וטיק טוק והחיים שלי נראים אחרת לגמרי. אין דבר יותר כיף פשוט לחוות את החיים במלואם. פיזית אפילו הטלפון שלי עכשיו בשחור ולבן. לא יודע אם אתם רואים, אבל אני רציתי באמת השבוע הזה לקחת את הדופמין שלי ולהנציח אותו למטה כמה שאפשר. אני אספר גם למה ואיך זה קרה לי. ביום שישי האחרון הייתי במצב של גלילה אינסופית והרגשתי שאני לא מוצא את מי שאני. הרגשתי שאני פשוט כמו איזה זומבי גולל אחי, בלי הפסקה. ואז אמרתי לעצמי, פאק איט אחי. אני יודע שפעם האחרונה שעשיתי את האתגר הזה, זה עשה לי רק טוב בכל אספקט בחיים. ואז כתבתי לחבר, אמרתי לו, שומע, אתה נכנס איתי לאתגר 5 ימים בלי רשתות חברתיות. אז הוא אומר לי, פאק 5 ימים, בוא 10 ימים. פעם שעבר עשינו 5 ימים והיה קשה רצח. לי, בוא 10 ימים. אמרתי לו, מה וזה, השקר 10 ימים? עושה לי, כן אחי, פרוגרסיב אוברלואוד. אני אומר לו, כן? הוא אומר לי, כן, אני יכול עכשיו. באותו רגע אמרתי, פאק everyone. פאק התוכן לאינסטגרם, פאק התוכן לטיק-טוק. אני הולך להשקיע רק ביוטיוב ולא לגלול אחי, ואשכרה לחיות באמת. באותו רגע עשיתי את זה, שמתי את הטלפון לשחור לבן. באותו רגע כל החיים שלי השתנו, כי באמת הרגשתי את החיים עצמם ולא את מכירים את זה? אתן לכם איזושהי סיטואציה. אתם עכשיו יושבים עם חברים, סבבה, הכל טוב ויפה, יושבים עם חברים, חברה, דייט, כל מיני דברים כאלה ואחרים. טוב, שולחים לכם הודעה באינסטגרם. פותחים את האינסטגרם, כל הצבעים של הטלפון נראים כאלה לפנים שלכם וזה. פותחים את האינסטגרם, מקבלים את כל הדופמין הזה למוח. יש לכם איזה רגע של קריסה כזה של כזה ככה כזה עם העיניים, ואז אתם חוזרים לבן אדם. דבר ראשון, אתם שוכחים לגמרי מה הוא אמר, מה הדבר האחרון שהוא אמר, אז אתם כבר לא קשובים אליו, אז הוא פחות ייקח אתכם ברצינות כי אתם לא קשובים, וכל הכיף בשיחה זה להיות קשובים ולהיות עם הבן אדם, כי בסוף 20 שנה, 30 שנה אחי, לא היה פה טלפון. לא היה טלפון, היינו צריכים לתקשר ככה. ברגע שיש את הדבר הזה, זה הורס את כל התקשורת, זה גורם לנו להיות רובוטים, וגורם לנו להיות לא אותנטיים, ולחוות כל כך הרבה דופמין וכיף ואושר במקום אחד חיצוני שקשה מאוד לחוות אותו במציאות ובחיי היום יום. כי תחשבו, מה אנחנו רואים במציאות? איזה צבעים? וואלה סבבה, ירוק וזה, אבל צריך ללכת למקומות מטורפים בשביל לחוות נופים מטורפים, נכון? בטלפון אחי, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אתה יכול אשכרה ללכת עכשיו לזימבבואה. איזה מדינה, איזה דוגמה נתתי. יכול ללכת לזימבבואה עכשיו, לפתוח את הטלפון, ללכת לזימבבואה, לחוות בדיוק את אותם צבעים, אחי, זה הזוי, בטירוף. וואלה, זה דפוק וזה כל היום עליך. אני לא מוכן, אחי. אני נגד זה. בוא נגיד שאני לא מושלם, סבבה, הייתי מאוד מכור לפני זה, מאוד. הייתי יכול לגלול לך עכשיו שעה ברצף כמו זומבי לפני השינה, דופק לעצמי את השינה, דופק לעצמי הכל.